גם אתם מרגישים בתוך סרט אימה ארוך ומתמשך שאין לכם בו שליטה. איזה חלק אתם לוקחים בו? אתם צופים? אתם משחקים בו? אתם מבקרים את הסרט הזה? כל רגע נתון בודקים את הטלפון, מחכים לאיזו ידיעה טובה, דרוכים ומצפים שמשהו טוב יקרה. גם אני בתוך הסרט הזה. אבל אני בוחר בעשייה. אנחנו יכולים לקחת חלק משמעותי. אנחנו יכולים להחליט מה ייכנס אליו ומה לא ייכנס. מה קורה לנו בתוך הבית? האם הוא מתפקד? האם אנחנו מתפקדים? הבית בקאוס מוחלט. זה לא בלגן רגעי, זה בלגן ארוך טווח. בתוך הבית שלנו נחזיר את השליטה לנו. ואם לא לנו, אז לפחות לילדים. ילדים משווים ליציבות. הם חייבים את זה. בואו ניצור להם סדר יום, ניצור להם סביבת למידה ראויה, סביבה שבה יש להם שליטה בחדר שלהם, בחפצים שלהם, וגם ברגשות שלהם. בית הוא לא רק חפצים, בית הוא מכלול של רגשות. לקבלת המדריך החכם לארגון וסידור הבית, כתבו אני בתגובה.